צהריים טובים לכולם. אני מתכבדת להציג את אור שחר, שזכיתי ללוות אותה במסע הזה, שהיא תספר לכם עליו. כן. נתחיל איתי. שלום לכולם ותודה רבה. אני גם מרגישה, אני נכנסת עכשיו למרתון, גם של לנסות להציג טעימה מהקוסמולוגיה של תוכנית 12 הצעדים, והנושא שאני אתמקד עליו הוא כוחו של חוסר האונים, כפי שהוא מתבטא בנרטיבים של חולי והחלמה מהפרעות אכילה. אז כדי באמת להתמקד עם הדפים, ואני אקריא מהדפים ככה כדי לא לזלוג, אז סליחו לי. נקודה אחת שאני רוצה להבהיר לפני שאני מתחילה, זה שבגלל שנושא של הפרעות... יותר לאט, אני אנסה. בגלל שנושא הפרעות האכילה והמחקר גם כללו בעיקר נשים, אז בחרתי להתייחס למשתתפים בלשון נקבה, אבל בעצם מדובר בשני בני המינים במחקר עצמו. אז לאורך ההיסטוריה היו לתופעות קיצוניות כמו צמות ואכילה עד להקאה, משמעויות תרבותיות שונות סביב הערכים והנורמות של התקופה. אותן פרקטיקות לא תמיד נקשרו לשאיפה לרזון, או נחשבו למסוכנות או חריגות כמו שהן היום, אלא אפילו קושרו לקדושה או למעמד של אצולה, ובעצם היוו ביטוי של שיח האכילה שהיה מקובל לאותה תקופה. היום הפרעות אכילה הן מוגדרות כהפרעות נפשיות על ידי ה-DSM, שפותח על ידי האגודה הפסיכיאטרית האמריקאית. אותה התייחסות כמחלה נפשית היא לא מובנת מאליה, וכנראה התפתחה עם עליית הפסיכואנליזה ועידן הנאורות בתחילת המאה ה-20. אז לאורך כל העדכונים שעשו ב-DSM, לאורך יותר מ-20 שנה, רואים שיש מגמה של ניסיון ליצור הפרדה בין ההפרעות השונות, עם סממנים מדידים ומדויקים, כמו מספר הקאות בשבוע, אם יש או אין מחזור, ה-BMI ועוד. כשמדובר באנורקסיה, בולמיה ואכילה בולמוסית, binge eating disorder, BED, שזה העיקריות. ואותם טיפולים היום לאותן תופעות עוסקים במשטור של הגוף ושל האכילה, בעצם שתהיה שליטה על אותם מדדים וחזרה לגוף נורמטיבי ואכילה נורמטיבית, וכמעט עם התייחסות לחוויה הסובייקטיבית של הסובלת. עכשיו, הבעייתיות של השיטה הזאת היא שבשטח יש המון חולות שנופלות בין ההגדרות המדויקות, ואז או שאין להן הבחנה, או שיש גם חפיפה בין ההגדרות. זאת אומרת, יש חולה שיכולה להתחיל מאכילה כפייתית ומשם לעבור לבולימיה כדי לעצור את העלייה במשקל, ואחרי זמן מה עוברת לפעילות כפייתית ואז לאנורקסיה, ויש ממש הרבה דוגמאות ואפשרויות. בעיה נוספת שגורמת לבלבול זה שילוב של הפרעות נפשיות אחרות, כמו למשל דיכאון, מאניה דפרסיה יחד עם הפרעות אכילה, וזה יוצר מורכבות מאוד גדולה שעושה קושי להגיע להחלמה לאורך זמן. אז בהקשר התרבותי, הניהול גוף סביב נורמות של רזון ובריאות נהפך לחלק בלתי נפרד מהתרבות של רוב העולם. זה נוגע להיבטים של מגדר, של צרכנות ואופן הגדרות העצמי, כשבחברה המערבית אפילו נשים יכולות להבנות את הסובייקטיבית שלהן כבעלות כוח ההישגיות לפי זה, ותכף אני ארחיב על זה. אז מה שמאוד עניין אותי לחקור במחקר הוא מה זה בעצם לחיות עם הפרעות אכילה, איך הן חוות את זה, מה מבדיל בין עיסוק רגיל של אנשים עם אוכל וגוף ביום יום למישהי שסובלת מהפרעת אכילה ממש. אז מתוך החוויה של המשתתפים נראה שיש רצף של חוויות עם מספר מאפיינים בולטים החוזרים על עצמם. המאפיין העיקרי הראשון הוא חוסר סיפוק, תחושה שהגוף, האכילה הם לא כמו שהם אמורים להיות, ושמגיעים לאיזשהו מצב של מלחמה כדי לשנות את זה. הרבה פעמים מתארים מצב של יו-יו, שנעים מדיאטה ושליטה מאוד מאוד נוקשה, ואז התפרקות וחוסר שליטה מוחלט. אותו עיסוק עם הזמן נהפך לאובססיה ומאבק תמידי. השני הוא מערכת יחסים קוטבית של משיכה דחייה. ממש אפשר לראות שנוצר להם קשר, למשל עם האוכל. הן מדברות על זה שהאוכל מדבר איתי, הוא מושך אותי, ומצד שני, בשלב מסוים הוא נהפך לאויב הכי גדול שלהם. שירי למשל מתארת
הגועל הזה שאת לא יכולה להפסיק לאכול כמויות של אוכל שהן בלתי הגיוניות לחלוטין, הייתי מרגישה כמו פח, הייתי כבר אוכלת כדי למות. ושירי באמת הייתה מאוד קרובה לזה. היא אישה כבת 40 שהתחילה מגיל צעיר את הריקוד הזה, כמו שאמרתי, בין הרבה התנהגויות של הפרעות אכילה, והיא גם הגיעה לסמים ואלכוהול. היא עברה הרבה אשפוזים עד שהייתה ממש בסכנת חיים של תת משקל ובעיות לב ועיכול. ושירי ממש מתארת את הרגלי האכילה שלה ואת ההכאה כפטנט שפשוט עזר לה לשרוד, ומצד שני כמעט הביא אותה למוות. ההיבט השלישי זה שליטה בגוף כאמצעי לניהול והגדרת העצמי. אנשים חורות את עצמם כמוצלחות לפי היכולת לשלוט במשקל, בקלוריות שצרכו או ששרפו. במקביל, הכישלון כבן אדם ממש, הם יכולות לחוות את זה למשל כשהן אוכלות חפיסה שלמה של שוקולד בלי יכולת להפסיק, ואז לחשוב אני מגעילה, אני בהמה, ממש במושגים האלה. ובסוף תחושות מאוד קשות של בדידות, בושה, חוסר שייכות וחוסר הבנה חברתית. ובעצם החוסר יכולת לשלוט ולהפעיל כוח רצון, כמו שבן אדם נורמלי אמור לשלוט בעצמו, מביא למעגל של בידוד ואכילה בסתר שעוד יותר מחזק את המצוקה ואת ההתנהגות הכפייתית. אז כל אחד מהמשתתפות מתארת פרקטיקות שונות, אבל בפועל הן מתארות חוויה משותפת של חוסר יכולת לעמוד בציפיות ובאידאל הזה, ויחד עם החוסר הבנה ואפילו שיפוטיות של הסביבה מקשה עליהם לקבל טיפול. אבל אף אחד מהם לא מגיע לתוכנית הזאת, שאני תכף אסביר מהי, כפתרון ראשון לבעיה שלהם. הם כולן עוברות כמה וכמה טיפולים ומטפלים שהצליחו לסייע לזמן מוגבל בלבד. ונקודה שעולה בהקשר הזה זה שנראה שרוב הגופים הטיפוליים בעצם הם ממשיכים את אותם מאפיינים האלה שאני מתארת, כמו ההתעסקות והשליטה בגוף, בשיח שלהם, וממחזרים את דפוסי מחשבה והתנהגות של הסובלות, ואולי נדון בזה בהמשך. אז בתהליך הזה של החיפוש הן יכולות להגיע לתוכנית, לשמוע עליה, רוב הזמן זה מפה לאוזן, שומעים על זה. מה זה תוכנית 12 הצעדים ו12 המסורות? בעצם היא אחת מהקבוצות לעזרה עצמית הדדית, הנפוצות ביותר לטיפול בהתמכרויות. ממש מבוססת היום בארץ ובעולם בכל מה שקשור לאלכוהול וסמים, והפרעות אכילה לא. היא נוסדה ב-1935 על ידי ביל ווילסון ודוקטור בוב סמית, שתי שתיינים שהוגדרו כחסרי תקווה על ידי הממסד הרפואי, אבל הצליחו להפסיק לשתות לצמיתות באופן פתאומי על ידי מהפך אמוני שהם הגדירו כחוויה רוחנית. ביחד הם הלכו ושיתפו אלכוהוליסטים אחרים בנס שקרה להם, ונוצר גרעין שעליו נבנו הקבוצות הראשונות. אז וככה הם יצרו בעצם את ה-12 הצעדים, שהם בעצם התהליך הפנימי המשותף שהם עברו, שהוציא אותם מההתמכרות הפעילה לאלכוהול. הם הגדירו את הבעיה כדפוס התמכרותי, והמטרה העיקרית שלהם היא להגיע לפיקחון מתמשך, זאת אומרת להפסיק לשתות, המושג על ידי הימנעות מההתמכרות הספציפית לקבוצה. וזה הלך והתפתח ועבר לקבוצות אחרות, כשכל פעם מישהו אחר מגיע, מזדהה, ואומר וואלה זה יכול לעבוד גם בשבילי לתחום הזה. וזה מה שקרה גם בהקשר של הפרעות אכילה, שמישהי אחת באה למאמרים אנונימיים, ואמרה וואלה אם זה עבד לאלכוהוליסטים, זה עבד להימורים, אז אולי זה יעבוד גם על הרגלי האכילה שלי. ויחד עם עוד חברות היא הלכה ופתחה את הקבוצה של אחרי נטר אנונימיים, או A, ועם הזמן זה התפצל לעוד קבוצות, כמו גריישית אנונימיים בארץ ו-OA How, וגם אותו דבר קרה עם אנורקסיות ובולמיות אנונימיות בקנדה בנפרד. אז בעצם 12 הצעדים, זה פה ספציפית של בולמיות אנורקסיות, אני מקווה שאפשר לראות. זה בעצם כל צעד הוא שלב חווייתי בתהליך הטרנספורמציה שהתוכנית מציעה, לפי ניסיון של המייסדים. וזה טקסט, ה-12 צעדים זה טקסט שמקריאים בכל פגישה, וההבדל היחיד בין כל הקבוצות זה בעצם בצעד הראשון, שהוא רק בדפוס הבעייתי. 12 הצעדים מקיפים את ההחלמה מהצעד הראשון שמדבר על ההכרה וקבלה אישית של הבעיה ועליו נתמקד היום,
כי הוא בעצם הבסיס לכל תפיסת העולם הייחודית של התוכנית. ולאחר מכן הצעדים מתווים ממש מסלול צעד צעד של עבודה עצמית, שבה הצועדת לומדת ליצור קודם כל קשר עם כוח גדול ממנה, כוח עליון, עוברת תהליך של ניקוי וריפוי נפשי וערכי בתפיסה שלה את עצמה ואת המערכות יחסים שלה, ואחרי שהיא מגיעה למצב של שחרור בצעד 11-12, ההתעוררות הרוחנית הזאת שמובטחת לה, היא מעבירה את התקווה ואת הבשורה הלאה למי שעוד סובל. אז אחרי ההקדמה הזאת, בעצם השאלות המחקר שניסו להבין איך כל הדבר הזה עובד, זה איך מתנסחת החוויה של הפרעות אכילה והטיפול בהם, לפי התפיסת עולם של התוכנית, עבור נשים בעיקר, אבל גם גברים. איך יש הבניה אוניברסלית של חולי והחלמה בין מגוון מאוד רחב של אוכלוסיות, מגיעות לאותה קבוצה גם אנורקסיות, גם בולמיות, גם וגם, הבדלים דמוגרפיים, ממש משהו מאוד מאוד רחב. ומה ההשלכות בעצם תכלס ביום יום על האופן שבו נשים תופסות את עצמן, מנהלות את גופם ומתנהלות בספירה הרחבית הרחבה יותר. שום רגע. אז המחקר מצרטט את המסלול שהן עוברות בהתמודדות שלהן עם ההפרעת אכילה, עד למפגש עם התוכנית, דרך הקשיים והלבטים, ויש הרבה, ועד לשינוי התודעתי שהן עוברות כתוצאה מההטמעה של התוכנית לתוך החיים שלהן כדרך חיים. אז עבודת השדה החלה בסתיו 2013 וערכה יותר מחצי שנה, הכל תועד ביומן שדה. היא כללה 5 משתתפים גברים ו19 משתתפות מרחבי הארץ, שגייסתי לרוב כדור השלג, גם פייסבוק, כל מיני שיטות מדיה, ביניהם חדשות, ותיקות וגם כאלה שעזבו בשלב מסוים מסיבות שונות. היה גם מגוון רקעים דמוגרפיים, בריאותיים, תרבותיים וסוציו-אקונומיים. נעשו 24 רעיונות עומק מובנים למחצה, ונשמר על קשר טלפוני ומעקב עם כל המרואיינות לאורך כל תקופת המחקר, וגם אחרי, גם אחרי שהגשתי את התזה, חלקם קיבלו אותה והביאו פידבק, זה היה תהליך ממש מעניין. גם כל העניין הזה של ליצור קשר הוא גם משהו שאני לא יכולה להיכנס אליו, אבל גם משהו מאוד מעניין שאולי נדבר עליו אחר כך. 30 תצפיות משתתפות בקבוצות של OA, שהיו רוב הנתונים, וגם ABA. וגם OA זה אכלני יתר אנונימיים, זה רשום פה, ואנורקסיות בולמיות אנונימיים. וגם ניתוח של ספרות רשמית. אז השאלה הגדולה בעצם זה איך חוסר אונים מהווה שינוי תפיסתי כאמצעי להחלמה. לרוב האנשים חשיפה חייבת הראשונה לתוכנית זה בפגישה, שמה קורה שם בעצם מגיעים, יושבים במעגל, מקריאים את הצעדים ועוד כמה דברים, וחברות פשוט משתפות על החוויות שלהם והניסיון בעבודת הצעדים. אם נזכר בחוויה של אנשים, של הניסיונות כושלים, תחושת חוסר שליטה ובידוד מהחברה, הרבה פעמים ככה הם מגיעות לפגישה הראשונה שלהם, בתחושה של ייאוש, חוסר תקנה, וזה בעצם מצב שקוראים לו בתוכנית הגעה לתחתית, שבעצם הוא מתואר כהתחלה של אותו תהליך של טרנספורמציה שהתוכנית מציעה, שמתחיל רשמית בצעד הראשון שרשום פה. עכשיו, כשמגיעים במצב הזה של תחתית, הם רואים את כל האנשים האלה, גברים, נשים, מגיל 18 עד גיל 70, אקדמיים, חסרי השכלה, במשקלים שונים, עם בעיות פיזיות ונפשיות שונות, וכולם מספרים על אותה חוויה של חוסר יכולת לשלוט באכילה שלהם, בכפייתיות. והוותיקות בעצם אומרות להם, אנחנו עודנו וקיבלנו את דפוסי האכילה שלנו, הם חזקים מאיתנו, אין לנו שליטה עליהם וזה בסדר, אין צורך להיאבק בזה, ואם אתם החדשות מזדהות ורוצות את מה שיש לנו, אז זה מה שאנחנו עשינו כדי להכין ואתם מוזמנות גם. ופה יש בעצם הקושי העיקרי של החדשות, זה לזהות את עצמן מול עצמן וגם בפומבי, כבעלות בעיה וחולשה, למרות שבפועל הן כן מזדהות, כמו שעדינה למשל אומרת את זה. זה שפה חדשה, האופן שאתם מתבטאים, הסיפורים שאתם מספרים. אני טועה אם זה מקומי או לא מקומי, אני כן אוהבת לאכול, לפעמים אני אוכלת בסתר, אבל אני לא חושבת שאני אכלנית כפייתית. בחוויה שלי זה בן אדם שאוכל ללא קץ,
לא נראה לי שאני אי פעם אהיה במצב שאני אוכל להגיד שלום כולם, אני נננה ואני אחראית כפייתית. כי זה מנוגד למשהו בתוכי. לא בגלל שאני לא חובה חוסר אונים מול האוכל, אני כן חובה, אבל נראה לי שמשהו בלהגיד את זה ככה, מכניס אותך למקום שאתה מיואש, לא מסוגל. אין מה לעשות. זה מאוד מאוד ממחיש את הדילמות האלה שהחדשות מתמודדות איתן, ואת הגודל של השינוי התודעתי שקורה שם. אבל למרות הכל, מי שכן מסכימה ללכת באותו מסלול, לומדת צעד צעד את השפה, את הכללים, ולעבוד את הצעדים, כדי לא להגיע לאותו מצב של דפוסי אכילה בעייתיים. ועם הזמן היא לומדת איך להטמיע את הניסיון האישי שלה לתוך התסריט של הנרטיב המשותף של הקהילה, שבו יש את העבר לפני שהגיעה לתוכנית, עם כל הניסיונות, השליטה והייאוש, מה עבודת תוכנית עשתה בשבילה, ומה התקוות לעתיד. וככה הודעה בחוסר אונים מתחילה להניע את התהליך הזה של למידת עולם התוכן. אבל איך זה קורה בעצם שלא מגיעים למצב הזה של הייאוש? אז יש פה מהלך פרדוקסלי שאני קראתי לו תבוסתנות פעילה. למה? כי הוא מתחיל בהודעה בתבוסה, וזה לא משהו שמישהו מבחוץ בא ואומר לך שאתה מובס וחסר כוח, אלא המשתתפת עצמה בוחרת להסכים להודות במוגבלות שלה, ומשם נוצר תהליך פעיל של שינוי. אז איך זה קורה? נוצר מיצוב בעצם שאני מראה פה בתרשים, בין כוחות גדולים יותר. יש את המשתתפת בתחתית עם כוח מוגבל, ומעליה יש את המחלה שמלחמה מולה לא יעזור, זה הגיוני שזה לא יעזור כי היא מעליה. ואותו מיצוב אומר לה שיש דברים שאת יכולה לשנות ויש דברים שלא. זה לא בכוח שלך וזה בסדר. ומעבר לאותה היררכיה יש את הקהילה, יש את התוכנית שנותנת לה כלים פרקטיים להתמודד, ותמיכה בלי שפיטה, ואז היא יכולה להתמקד ביחידות פעולה שבהן יש לה את האפשרות לקחת אחריות ואפילו להצליח. למשל, לאכול ארוחה אחת לפי תפריט שנקבע לה. עכשיו, מה שעוד מאוחד את התוכנית לעומת טיפולים אחרים זה כל השיח הזה של כוח עליון, שהוא כוח של משהו עוד יותר נשגב, ומה שהתוכנית מדגישה פה זה שמדובר בכוח שכל אחד בוחרת לעצמה מה זה הכוח הזה, איך שהיא מבינה וחובה אותו, כך שזה יכול להתאים לכולם לפי האמונות שלהם, כל עוד זה כוח שהוא מיטיב, אוהב ושרוצה לעזור לה בהחלמה שלה. אז בעצם איך התוכנית משפיעה עליהם? בפועל, מתוך העבודת תוכנית היא עוברת מהפך תפיסתי, שאני אסכם אותו ככה במעבר מניסיון שליטה למלחמה, ומלחמה לקבלה כדרך חיים. אם לפני כן היה להם עיסוק חיצוני כל הזמן בגוף ובאכילה, עכשיו יש ממש מעט פעולות שמוגדרות שקשורות לגוף, והעיסוק העיקרי הוא תהליך פנימי של שינוי נפשי ורוחני, וגם אותו שינוי נעשה מתוך קבלה ולקיחת אחריות על מה שהיא כן יכולה לעומת מה שהיא לא יכולה לשנות. זאת בעזרת המיצוב שקורה, איפה יש לשליטה ואיפה לא, לפי המיצוב הזה, ומה שאת לא יכולה תלי לכוח עליון להתמודד איתו. וזה נותן לה תחושה של שייכות, ובעצם דקלה מסכנת את זה מאוד מאוד יפה. אני עושה את הפעולות של התוכנית, ואז אני חובה משהו, אני חובה שחרור, אני חובה חלק ממשהו גדול יותר. אני פשוט חובה את זה, ומה שאני חובה אני נותנת לו את הכותרת של אלוהים. ואני רואה מה זה עושה בחיים שלי, כמה אני מקבלת, ואיך אני יכולה לאכול בריא וטוב, ואני מקבלת את הגוף שלי בחזרה. זה ממריץ אותי לעשות את זה גם בתחומים אחרים בחיים שלי. ובעצם החוויה הזאת שהיא משתלטת על כל החיים, זה בעצם חוויה של החלמה. אז אם אני אסכם בעצם את החוויה הזאת, הן מציגות את התוכנית כמערך תפיסתי שלם, שכולל מושגים, אמונות, ערכים, הופכים אותו לקוסמולוגיה או תפיסת עולם לכל דבר, ובעצם היא מציעה החלפה של תרבות, כלומר לעזוב את הערכים המקובלים של שליטה, של כוחניות וצרכנות או בריאות מהשיח ההגמוני של חברה מערבית פוסט-מודרנית,
ובמקום היא מציעה להתבסס על קבלת המוגבלות ויכולת השליטה, או מה שקראתי לו תבוסתנות פעילה, מהלך חווייתי שמניע תהליך של טרנספורמציה, שהמשתתפת יכולה לנהל את הגוף שלה, את האכילה וכל תחום אחר בעצם, עד ליצירה חוויה של הצלחה ושל החלמה. זה נעשה על ידי הבניה של חולי משותפת, המתבססת על איחוד ההפרעות אכילה תחת חוויה של התמכרות וחוויה משותפת של חוסר אונים, דרך הנרטיב, והוא נבנה סביב הקשרים רוחניים, בהם מקומו של הפרט מוגבל מפוסל לצידו של כוח עליון, ואז זה נותן לה מקום של עשייה ואפילו agency להחלמה שלה, אבל השחרור מהכוחה של המחלה הוא ממוקם מעבר לפרט. זה רוחניות אישית, שכל אחת מתאימה לעצמה בצורה שנגישה לטווח מאוד רחב באוכלוסייה, והתנאי היחיד הוא ההסכמה להחליף את התרבות, ומי שמסרבת או לא מצליחה, אני מסיימת, היא בעצם תפרוש וכנראה תחזור לעולם הפרשני שהיא מכירה. אז אחרי כל זה, קצת חומר למחשבה שנדבר עליו אחר כך, אז אני אשאיר את זה כך, פשוט להסתכל על התוכנית בעצם של החלפת תרבות ככלי תרפויטי, שמציגת בעצם את המצוקות של החברה המערבית, ואולי לחשוב על החברה כחברה התמכרותית אפילו, שזה משפשט בעוד הרבה תחומים, של צרכנות, של בריאות, של האופן שבו תופסים בריאות וחולי, וזהו, נדבר על זה בהמשך. תודה רבה. דניס או אחרי זה? גם הילה מצביעה. והילה. רגע, ואריה. יש לי רק קודש. תפסתי מישהו? רגע, רגע, דניס, אסנת, הילה, דניאל, ותודה. את רוצה לאסוף את השאלות ואחר כך לענות אחת אחת? מניפה אחת, שתיים כזה. קודם כל תודה רבה על באמת הצגה מאוד מאוד יפה, עם הרבה מאוד כניסה לשטח ולתופעה, מה שנקרא. אוקיי, אני בעיקרון דוקטורנט בחוג לסוציולוגיה, והדוקטורט שלי עוסק בבריאות, שילוב של בריאות במדיה חברתית. והשאלות שלי פחות או יותר נוגעות למשהו שהוא סביב הנושא הזה, סביב כל הנושא הזה של בריאות ושל תוכניות ודברים כאלה, כמו גם כמה שאלות מתודולוגיות. עכשיו, הדבר הראשון, קודם כל מעניין אותי לדעת בכלל שעושים בעניין הזה. האם בכלל היה איזשהו, כאילו, האם האנשים והגברים האלה שהשתתפו בתוכנית הזאת, האם הם נעזרו מעבר לרוחניות ומעבר לאיזושהי סוציאליזציה מחדש ככה לעולם התוכן שאת דיברת עליו, האם הם נעזרו גם באיזה שהם עזרים דיגיטליים, כלומר האם באמת היה משהו שהוא מעבר, לא רק השינוי כאילו העבודה על התפיסה, אלא גם איזה שהם שהם עזרים דיגיטליים, אינטרנטיים, ככה אם באמת היה לזה איזשהו מקום. זאת השאלה הראשונה. עכשיו, השאלה השנייה, כאילו כמה שאלות לגבי המתודולוגיה שלא היא כל כך מובנות. זה א' כל מה הגילאים של המשתתפים, שזה לא הוזכר בשום מקום פחות או יותר. דבר שני, האם כאילו, מה היה הרקע של אותם המטופלים לפני? כמה טיפולים הם עברו, האם בכלל, באמת, מה היה שם? זה משהו שאיזשהו שטח אפור שלדעתי השארת אותו בהצגה שלך. אוקיי, סליחה, אני רוצה להתערב שנייה. עוד דבר אחד. אני רוצה להתערב רגע אחד. קודם כל, אני לא יודעת אם היית בחלק הראשון, אנחנו ביקשנו מכל מי שמציג לעמוד במכסה של הזמן, והמשמעות היא שיש פה קיצור אדיר. וכל התזה הענקית הזאת שנכתבה לא יכולה בשום פנים ואופן להיכנס בתוך 20 דקות. עכשיו, בבקשה תסלח לי, אבל פשוט יש עוד המון שאלות, אז בוא ניתן עוד אחת רק. אוקיי, אז אם אפשר רק בקצרה. כן.
זהו, אז לגבי הבחירה של המחקרים גם כן, זה משהו שגם כן מבקש הסבר. מאיפה הם באים, כל המחקרים האלה? האם הם באים מאותה שכונה, מאותם הערים, מאותם האזורים, כאילו כן, מה מידת הדמיון? כלומר, אם יש איזשהו דמיון בין הנחקרים מאיזושהי בחינה, אני לא יודע, רמת השכלה או דברים כאלה, זה עלול ליצור איזשהו selective bias, כלומר שהנמצאים שאת בעצם מצאת, הם אמרו, זה משהו שהוא היה מובן מאליו שנמצאים. כן, אני מדבר על זה. דברים שהייתי רוצה שתביאי. עוד אחד שזה מספיק. את רוצה... אני אענה על זה בקצרה וגם... אז קודם כל, אני אמרתי קצת בהתחלה שהמגוון הדמוגרפי הוא מאוד מאוד רחב. גם בנחקרים היה טווח מאוד גדול, כאלה שהגיעו מגיל 14 וגם כאלה שהם מגיל 70. התוכנית עצמה היא פתוחה לכולם, כל מי שרוצה יכול לבוא. יש איזושהי הגבלה, נגיד, שזה יהיה לא קטינים, כי פה תוכנית בעצם אחריות אישית, אז שברמה ההתפתחותית זה קצת בעייתי. אבל כל אחד בעיקרון יכול לבוא. לא יכולתי להיכנס למה כל נחקר, כי יש פה גם מגוון מאוד מאוד רחב, וזה חלק בדיוק מהמטרה, שכולם, מכל הרקעים, יכלו למצוא איזשהו משהו משותף, וזה בדיוק העניין. הם מצאו את המחנה המשותף, שהוא הבעיה המשותפת, והשיח הזה של החוסר אונים. גם שלכם מספיק יותר הוגני כדי למנוע איזשהו selective bias. עכשיו, מעבר לשאלה של הזרים, התוכנית עצמה, כשמגיעים לתוכנית, אז מדברים רק על התוכנית, אבל יש איזושהי ידיעה ברורה שכל אחד יכול להשתמש בכל מה שעוזר לו מעבר לזה, ויש גם הרבה דיון כל הזמן. אנשים הולכים לדיאטנים, הולכים לרופאים, יש להם טיפול פסיכולוגי במקביל, לפעמים זה מסתדר, לפעמים זה לא מסתדר, לפעמים זה סותר. כל הזמן יש את הדיון הזה, וכל אחד יש לו את משהו שמתאים לו. אבל כשמגיעים לתוכנית, אז המיקוד הוא שמה. וגם באמצעים דיגיטליים יש כל מיני קבוצות בפייסבוק, יש דברים שעוברים ככה מפה לאוזן, בתוך הקהילה, מחוץ לקהילה. יש כל מיני את הנושא הזה של אנונימיות גם, שהוא גם נכנס שם, אז לא הכל נגיש לכולם, אבל גם היום מן הסתם זה הרבה יותר נפוץ לכולם. היה מעניין מאוד, בין השאר משום שיש לי חברה שנשתתפת בקבוצת גריישיט, ושמעתי מתוך החוויה שלה, ובאמת ראיתי שחלק ניכר מהדברים שהיא סיפרה, הם באו לידי ביטוי בהרצאה שלה. בד בבד היו כמה דברים שחשבתי, א', שנת מאוד משוכנעת, כלומר, מעבר לכך שהבאתי שנה סגורה, אני תהיתי אחד המבט הביקורתי, הן של המשתתפות, למשל אלה שתפו או אלה שמשתתפות בקורתי. אז אני תהיתי לגבי המבט הביקורתי משלושה היבטים, סליחה, 4 היבטים. אחד מהם הוא של המשתתפות עצמן, למשל אלה שפרשו, ואלה שפרשו ואלה שהמשיכו להשתתף, אלה שני מבטים. דבר שני של הספרות התיאורטית, מאוד מתאים להדגיש משהו לגבי זה, ודבר שלישי שלך. במהלך העבודה, מסקנות לאחר כתיבת העבודה. ובאופן ספציפי מבחינת הספרות התיאורטית, בהקשר של לימודי מוגבלות וגם תפיסות פמיניסטיות של הגוף. דיברת על קבלה של המוגבלות, אני במסגרת לימודי מוגבלות של היום רחבי הסברת, יש גם תחומים שמדברים, שגם משיקים וכוללים פמיניסטיות של נשים עם מוגבלות, בחורות מוגבלות, שקשורות לאופן שבו לא להיאבק בגוף, אלא לקבל אותו או הסבל כחלק מהחיים וכדומה. רציתי לדעת אם כתבת גם עם ספרויות של פמיניסטיות מוגבלות, אלה השאלות שלי. ככל אחד? הילה. טוב, השאלה שלי היא קצת בצד מהנושא הכללי. מעניין אותי השקף שהראית שמאלכוהוליסטים אנונימיים הם הגיעו להכללים אנונימיים. הרי אוכל זה משהו שאנחנו צריכים בשביל לשרוד.
ומאלכוהול אפשר להימנע, מהימורים אפשר להימנע, אבל מה שאותי מעניין זה א', מה את חושבת על המעבר הזה לאכלנים אנונימיים או אנורקסים, וממה הם נמנעים שם בעצם, וגם מה את חושבת כחוקרת על הפתרון הזה של להחליף את התרבות כפרקטיקה טיפולית, כי לדעתי זה מאוד קשור, זה מאוד מאפיין עידן מסוים, ואת האפשרות שלנו לראות את זה ככה היום, ובאמת, איך את ראית את זה, כי את עשית סקירת ספרות בעצם על התהליך שזה עבר. אוקיי, איך אני הולכת לקצר את זה? וואו. אוקיי, אני אתחיל מהעניין הזה של התרגום. זה היה איזשהו נושא שהיה מאוד משמעותי, ובאמת הקדשתי לו חלק די נרחב. עכשיו, הנושא הזה של המעבר הזה מאלכוהול לאוכל, בעצם מצד אחד רואים את זה בצעדים שמתייחסים לזה רק בצעד הראשון, בעצם בתוך המעבר של הבעיה עצמה, וכל השאר זה אותו דבר. זה מצד אחד. מצד שני, שזה בעצם ממחיש שהחומר הוא לא העניין. העניין הוא בעצם השליטה והכפייתיות ואותם היבטים שהם בעצם החלפת תרבות. אז המיקוד שם הוא באמת באיזשהו תהליך שהוא יותר נפשי ורוחני, ושם זה רוב העבודה, וכך זה מתאפשר בעיקר. אבל בפועל, אותם אנשים שמגיעים רק מרקע של אכילה ואין להם שום קשר לאלכוהול, אז הם מגיעים לאיזשהו פרקטיקה של אימנות למשל, שכל אחד בודק בשביל עצמו במה מתבטאת החוויה הזאת של חוסר אונים, של הכפייתיות, של השליטה, ומיישם את זה בשבילו, לאימנות משלו, לפיקחון, אם דיברנו על זה באלכוהוליסטים, איך זה נכנס לתוך החיים שלו. למשל, מישהי שהיא באה רק מרקע של אנורקסיה, אז בשבילה הימנעות זה להימנע מצום, או להימנע מלרוץ 5 קילומטר כל יום, משהו כזה. לעומת זאת, מישהי שבאה מאכילה כפייתית, אז היא צריכה להימנע ממאכלים מסוימים הרבה פעמים, שהם מביאים אותה למצב של איבוד שליטה. אז כל אחד זה מאוד מאוד, מאוד גמיש ומאוד מאוד נזיל. ובגלל זה גם מרתק, שבעצם הם מצליחים לאגד את הכל ולשבת באותו חדר ולחוות הזדהות. ומצד שני, זה גם איזשהו מהלך, אם אני אגיע לנושא של הביקורת, שהוא גם הרבה פעמים מבלבל ודורש זמן ותהליך והסכמה. הרבה פעמים, אם נגיד מהמקום של המשתתפות, חלק הרבה פעמים נתקעות על פרקטיקות מסוימות שהן שומעות ואומרים, אני לא הגעתי לרמה הקיצונית הזאת, זה לא מתאים בשבילי. יש כאלה שאומרות, יש פה רק אנשים רזים, זה לא מתאים בשבילי. יש רק אנשים שמנים, זה לא מתאים בשבילי. זה גם מאוד מאוד תלוי מי מגיע ובאיזה מצב הם מגיעים. כי יש המון המון קבוצות, תגיד, ברחבי הארץ, ובכל קבוצה אפשר לראות אנשים אחרים, זה מאוד תלוי מי מדבר. והרבה פעמים הביקורת של המשתתפות הם על השיח שיש שם, ואם הן מצליחות להזדהות איתו באותו רגע נתון. אז הדיון הזה בעצם בין העולם שממנו הן מגיעות והעולם החדש שהן שומעות. ואיפה הן מצליחות להיכנס בתוך הדבר הזה. זה בעצם המדד של עד כמה הן מצליחות להישאר רוב הזמן. מבחינת התיאוריה... כלומר, זה משהו בינארי של בוא להיות בעלת התפיסות של טיפוליות, או להאמין לתפיסות עקרוניות, בוא להיות בהזדהות עם העולם החדש? אז זהו, שאין דבר כזה. כאילו, גם מי שמגיעה, כמעט כל מי שמגיעה, היא מגיעה מתוך התפיסה הישנה. והיא צריכה לעבור את התהליך הזה, עד שהיא מגיעה למצב של להיות ותיקה, כביכול, ובעלת ניסיון. וכל אחת יכולה להגיע למצב הזה בזמן אחר. יש אחת שיכולה לחוות את אותה חוויה של החלמה ושיש לה מה להעביר תוך חודש או חודשיים, ואחרת תוך 10 שנים. זה מאוד תלוי, זה מאוד אישי. לגבי הביקורת של התיאוריה, בעיקר דיברו על הנושא הזה של כוח, בהקשר הזה של חוסר אונים בעיקר, זה מה שהעלה את הרמת גבה בעצם, כי
איך יכול להיות שלבוא ולהתעסק כל הזמן באני חלשה, אני לא יכולה, אני לא בסדר, כביכול יכול לעזור במשהו. וגם הנושא הזה שאין מישהו שמטפל, ומגיעים לקבוצה כזאת, ובעצם הם כולם אנשים חולים, כביכול, והם מטפלים בעצמם, כביכול, ואחד בשני. אז זאת אחת מהביקורת המהותיות, שאומרים שלא מבינים גם איך זה אפשרי, וגם הרבה פעמים זה תהליך שהוא לא פשוט, זה תהליך עם דינמיקה, שגם הרבה פעמים אנשים יכולים להיפגע, לפרש לא נכון, יש הרבה פרשנויות של אותה תורה של הצעדים והמסורות בצורה שהיא בעצם ממשיכה לשחזר את השיח של השליטה ושל הכפייתיות, אבל אותו בן אדם חושב שזה החלמה, זאת אומרת, יש המון פרשנות אישית גם בתוך הדבר הזה, בגלל שאין איזשהו מישהו טיפולי אולי שמכוון לכיוון אחד. זה כל הזמן דיון ומציאת תהליך של החלמה. כל אחד יש שאלה. אני רוצה להציע שאנחנו ניקח מהר כמה שאלות. זה שאלות, כי יש פה הצטרפה פה רשימה מאוד ארוכה. ניקח אותן. ננסה, כן. מצוקה של זמן, אז ככה. אריאל, תמר, זוהר והזמן. אני הייתי שמח לשמוע לגבי הפתרון של כוח עליון, פשוט עוד לא הצלחתי להבין מה שם בדיוק פועל, אם הסוגיה היא שליטה, אז איפה יש כאן, איך נראית העברה של השליטה על ידי כוח עליון? זה בתפילה? הכוח העליון הוא מחזק את ההימנעות או שהוא נותן פתרון בצורה אחרת? אני עוד לא... פשוט הייתי שמח לנסות להבין את זה. תמר? אני רוצה לנסח בקצרה שתי שאלות. אחת, את סרטת מעגלים קונצנטריים, שדבר בתוך דבר בתוך דבר, ותהיתי אם באמת התכוונת לזה כדגם שהאדם הוא בתוך המחלה והמחלה היא בתוך הקהילה, או שזה רק כדי להמחיש שיש כוח עליון? כאילו היה לי שם קצת בעיה עם המתמטי הזה קצת. ואולי בדומה לשאלה של הילה, האם הם אומרים שהם מחליפים תרבות, או את מסתכלת, האם זה באמת תרבות חדשה? כאילו את אומרת כאנתרופולוגית גיליתי תרבות חדשה שנוסדה, האם זה באמת עונה לקריטריונים של תרבות, או שזה משהו שהן אומרות לעצמם ואת מתבוננת על זה? זוהר? האמת שאני די מראה, כאילו השאלה שלי קצת קשורה למה שהראל שאל, אלא באמת העניין לא שומעים אותך. העניין הרוחני אמוני, כלומר, אם זה מאוד דומיננטי ומה המשמעות של זה בתוך זה. עמליה? אני אגיד עכשיו או בסוף? אוקיי. אוקיי, אז נתחיל מהתרשים. אוקיי. אז התרשים, דווקא השאלה, אני מאוד אהבתי את השאלה שלך, כי זה באמת ממחיש עד כמה זה באמת הכל מעורבב בתוך הכל, וכן, כשמגיעים לתוך הקהילה הזאת, המחלה היא ברקע. זאת אומרת, האנשים מגיעים לשם, והם באים גם עם הכפייתיות שלהם ועם הבעייתיות שלהם, אבל איכשהו יש איזשהו סדר בדבר הזה, כי יש את הדברים מעל. זאת אומרת, המיקוד הוא לא בפרט והמיקוד הוא לא במחלה, תמיד המיקוד הוא יותר בתוכנית ובקהילה ובצעדים ובכוח עליון. ומה בעצם הכוח עליון הזה, כמו שאמרתי, זה משהו אישי. ניסיתי להגיד את זה קצת במה שעדינה אמרה, שכחדשה זה נשמע להם כמו עולם חדש, זה נשמע להם, מדברים הרבה על אלוהים, אבל אלוהים כפי שאנחנו מבינות אותו. זאת אומרת, מישהי דתייה יכולה לחוות את זה כאלוהים דתי, כאלוהים בורא עולם, אבל יש המון אתאיסטים גם. אז כל אחד לוקח את זה לרמה שלו, ובאמת הדבר היחיד שצריך להיות זה מישהו שעוזר לה, זה מישהו שהוא נמצא איתה ביום יום. מדובר באמת הרבה על כל העניין הזה של New Age, גם אם זה מתחבר. אפשר לחוות את זה, למשל, הם יכולות לקחת אותו בכל מיני תפילות שיש ממש בתוך התוכנית עצמם שאפשר להשתמש בהם. בזמן ארוחות, ביום יום, לפני איזשהו אירוע מלחיץ,
כל הזמן, זה זמין כל הזמן. וכן, אותו כוח עליון יכול לעזור להם כשהם אוכלות, במערכות יחסים, בכל הזדמנות אפשרית אפשר להשתמש בכלים האלה. וזה הכל תלוי בעצם בבחירה של אותה משתתפת, מתי וכמה היא עושה את זה. היא יכולה לא לעשות את זה בכלל, ואז גם כנראה שהתוצאות יהיו בהתאם, או לעשות את זה כל היום, וגם תהיה לה חוויה של נוכחות מאוד גדולה בתוך אותה תפיסת עולם של התוכנית. ואם אני אסיים באמת בעניין של התרבות, אז העניין הזה של הקוסמולוגיה בעצם הוא מתבטא, קודם כל, רואים את זה מאוד כשהחדשות מגיעות, שהם, הרבה פעמים יש איזשהו הלם כזה, זה כמו שהם מדברים סינית, כאילו פתאום יש שפה חדשה, קודים של התנהגות, ממש ילידים, כי ממש אפשר לראות מי בפנים, מי בחוץ, ולוקח זמן כדי להיכנס לעניינים, וזה בעצם מה שמייחד אותה כתרבות משלהם, שגם בפנים הם יכולים להגיד את זה. מי שוותיק אולי קצת פחות מדבר על הנושא הזה, כי הוא כבר בפנים, הוא כבר פחות עושה את ההפרדה, וזה נעשה חלק מהחיים שלו בעצם, הדיבור הזה הרבה פעמים. מקווה שעברתי על הכל. מאיה. אז אני רק ממש בדקה, אז קודם כל לא זוכרת אם הזכרנו, אבל ציפי הייתה המנחה. כן. וזו אובזרבציה כללית שעולה לי כשאני כבר קראתי את התזה, וכשאני שומעת אותה עכשיו, שבעצם אני חושבת יש פה בתופעה הזאת התנגדות מאוד חזקה לקפיטליזם. בכמה וכמה מובנים. גם אנחנו היום בעידן הנאו-ליברלי שתובע מאיתנו משטור עצמי וממשול עצמי, ופה המשפט הפתיחה הוא אני מוותרת על השליטה. זה יותר מורכב מזה, אבל יש פה איזה מחווה סימבולית. יש פה כמובן חיפוש אחר, נתחיל מזה שהאנשים האלה עם ההפרעות אכילה הם מעין גילומים מהלכים של הפן הפתולוגי של תרבות הצריכה, כי הרי היום אנחנו לא סובלות מחוסר אוכל, אלא מעודף אוכל. אנחנו יכולות, פשוט אני יכולה ללכת לקניון בלי סוף. ועוד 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 להכניס לבית שלי, לארון שלי, לגוף שלי, למוח שלי, וזה כל הזמן הרי מתגבר גם דרך הטלפונים הניידים. בלי סוף. אין החולות. למשל, אני אמריה לא חולה. אין חולות. כן? זה רשום להם על הגוף שאין חולות. והחולות האלה עושות פה מהלך רדיקלי במובן הזה, שזה מאוד עוצמתי בעיניי. הם גם, וגם יש פה עוד המון, זה מתפרק להמון מרכיבים נוספים, כמו שמחפשות להם קהילה. הם הרי כל אחת חולה באופן אינדיבידואלי, והן מייצרות קהילה, ובעיקר שהשירות הזה הוא לא עולה כסף. וזה מאוד חזק בעיניי. תודה רבה.